בואו לשולחן, לצייר, הגיע הזמן. ומרחבה לכולם. שלום לכולם, אני יסמין וזאת עדיין. יפה, כבודי כף, תותחית, יפה עדיין. אני יסמין וזאת עדיין. שלום, מה נשמע? שלום. וואלה, אני בסדר, מה איתך? בסדר. בסדר, איך את מרגישה? הכל טוב? يا كل تو بروح الشام الحمد لله. اليوم أنا وأدينا ندردش معكم شوية وبدنا نعلمكم كمان كلمات جديدة. ناخذ أديان؟ كان باي ندخل؟ كان مخنا؟ يلا باي ندخل. تو أديان باي نتسير دائرة. شو يعني دائرة؟ عيقول كان يلا باي تتسير لهم عيقول. باي نعسي عيقول كان يفا ترقوا ايش عيقول ايش لانو بو يفا ايش يعني مربع ديان ربوع. נכון يلا بوي نتسير עכשיו ריבוע יפה דיאן תתחית יאללה בואי תעשי להם ריבוע כן איזה ריבוע מדהים תראו יפה יפה אגב שכחנו להגיד לכם שיש לנו דפים הציוד שיש לנו יש לנו צבעים מה זה מוסטטיל? מלבן. מלבן, נכון, יאללה בואי נצייר מלבן עכשיו. מלבן. כן, יאללה בואי. נשים מלבן. מוסטטיל. כן, מוסטטיל דומה לריבוע, בס איש לזם יג'ו אקטר. היק. אני רוצה גם לצייר. יכולה? יכולה לצייר? כן? לא. לא? את לא רוצה שאני אצייר? כן, זה יותר נכון. יפה. שזה בעצם כך. איזה תותחית אדיין, נכון? לבריאות, אדיין, לבריאות. סחטן יעני. אוקיי, עכשיו בואי נצייר. יש לנו נרסום. קו, ישר. ישר. קו ישר? לא, קו ישר יעני חט מוסתקים. כן, זהו. כן, קו ישר. בואי. כן, זהו. קו ישר. יפה מאוד, תותחית אדיין. ותגידי לי, חוץ מזה, מה קורה? איך הולך לך בחיים? הכל טוב? יא. את רוצה שנחזור ללוד? לא. לא? לא. למה את לא רוצה שנחזור? כיף לך פה? את נהנית? כן? יאללה בואי תציירי, מה שאת רוצה, מה שבא לך. כן. איזה צבע זה? כחול. כחול, תותחית, יאללה. אין כחול, בואי נצייר משהו. מה את רוצה לצייר לנו? בואו נראה מה מחכה לנו פה, מה ממתין לנו פה. איזו הפתעה יש לנו כאן מאדיאנו. בת כמה את? בת 4? לא, 5. כן, 5, בת 5. כן. כן, יופי. בלון. צייר לכם בלון? מגניב. תותחית אדיין מוכשרת ורמות. יש לה כישרון פצצה, מדהים. יאללה, איזה צבע את רוצה לבחור? מה זה? איזה צבע זה? ירוק. ירוק, נכון, כל הכבוד, יאללה. ואיזה צבע את רוצה לבחור? בואו נראה מה אדיין בוחרת עכשיו. איזה צבע זה? חום. חום, כל הכבוד, יאללה. חום, יעני בוני. זמן איכות, עכשיו יש לנו זמן איכות. לא, את לא רוצה שאני אצייר? למה? אבל בא לי. מה זה? איזה צבע זה? צהוב. צהוב, נכון, כל הכבוד, תותחית. עוד לב. אדיין מציירת לנו לבבות. לבבות. יאללה, עכשיו איזה צבע את בוחרת? וואו, אדום. יאללה. אדום, נכון. אוי, איזה חזקה את, וואו. איזה מוכשרת וחזקה, אדיין. אוהבת ירוק? איזה צבע הכי מועדף? ירוק, צהוב. כן.
מה עוד? ירוק, צהוב ומה? אדום. כן. את אוהבת כל הצבעים. הכי מהממת, הילדה הכי מהממת בכל העולם, נכון? כן? וואו. איזה, מה, פרח עכשיו? כן? יפה הפרח שאת מציירת, וואו. זה יותר יפה משלי. נכון? כן. עוד לב. כמה לבבות, אה? מלא לבבות, מלא. נכון, שחור, يعني أسود. أسود يعني שחור. דס. נכון, יפיופה שלי? יפיופה, בואי אליי. 1, 2, 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11. 11. נכון. 12. 13. יפה. יאללה. יאללה, עכשיו תראו את הציור של אדיאן. תראי להם פה. בואי אני אעזור לך. כן. וואו, תראו כמה לבבות יש לנו כאן. תראו כמה לבבות. נכון אדיאן? תראו. יאללה. وهذا هو. יש לנו עוד יום כלמה. יאללה. الفيديو إذا حابين نصور كتير بس خلصنا الفيديو. خلص. يلا باي باي.